טוב, אז יש לכולם, אני פה עם אמילי. עכשיו אנחנו מכינים את הדברים מפעים. נכון. יאללה. טוב, אז מה שצריך לזה, ענבים, לימון וסוכר. וקרה. עכשיו אנחנו מפציצות בענבים, תקשיבו, אנחנו עושים ענבים. רגע. אבל... טוב, אז עכשיו אנחנו שוטפות את זה, כי בפעם הקודמת לא שטפנו את זה בגללה. טוב, עכשיו אנחנו גם ניקח לימון. וואי, כמה ענבים שמנו. צריך לשים בזה גם את ה... כאילו כזה, סבון. איך לא? מי שם סבון? צריך, כי תמיד הם שוטפים כזה, תמיד הם שמים איזשהו רסיס כזה שלא ייכנס לזה עם תולעים וזה, ואי אפשר כאילו, הנה את רואה שזה זוהר, זה כאילו, יש בזה את כל הרסיסים האלו, כי זה כאילו, כדי שלא יהיה בזה תולעים. מלא, וואי. טוב, אנחנו יכולים לענות, וואו. עכשיו. כמה ענבים יש לנו? אנחנו בטוטו הקינוח הזה. זה קינוח, כן. חברים, זה כן, קינוח. איפה הדבר הזה? פה. וואי, זה סתומני, זה נקרא. מוח דשא. בינתיים אני... קודם כל. כן. כן, זה קשיח. אני אשים בינתיים. זה קשיח. תעשי קודם ככה, כן, ואחר כך זה כאילו תעשי. תראי מה אפשר לעשות. לא כמו סכין, נשים מים טוב. איך הדבר שלי עושה? אני עושה את זה. אני צריכה אפילו שתי לימונים, כי שמנו כמויות של ענבים. נשלח את זה ליוטיוב? כן. לא אכפת לי. טוב, תביאי את זה, אני... תקשיבו, אנחנו גם, אולי נאכל את זה גם בדרך. כן. אז נביא צלחת פלסטיק. עוד מעט. מי מצפצף? וואי, אני מקווה שלא מישהו רוצה לבוא ואז פתאום אני... לא. מה אמרת? שמישהו אמר את זה? לא, שמישהי... לא, רגע, נראה לי זה הודעות. הנה זה הודעות, לא רע. טוב, עוד מעט נגמר לנו הזמן, אז ננסה עוד מעט חלק 2. תביאי, עכשיו תשפכי כבר. לא ככה. אמא, לכמה? זהו, נגמר כבר. אוקיי, עכשיו אני אקח צלחת פלסטיק. טוב, חלק 2 יעלה עכשיו לעמוד ביוש.